בן אדם צריך לשמור על הזמן שלו מאוד. ואומר דוד המלך בתהילים, כי אקח מועד, אני משרים משפוט. מה הכוונה של הפסוק הזה של דוד המלך? כי אקח מועד, אני משרים משפוט. אומר שהקדוש ברוך הוא, שבן אדם מגיע לעולם הבא, שואל אותו, בני היקר, האם קבעת העיתים לתורה? כמו שהגמרא אומרת. פותר, מה עם ראשית מדון? שהשאלה הראשונה שבן אדם שואלים אותו, האם קבעת העיתים לתורה? ובן אדם יכול לומר לקדוש ברוך הוא, בורא העולם, היה לי פרנסה, היה לי ילדים, הייתי צריך לעבוד מהבוקר עד הערב, לא היה לי זמן לעסוק בתורה. הייתי יכול ללמוד קצת בערב. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בסדר, נכון. בימות החול היה לך פרנסה, היה לך עבודה, היית תרוד. אבל שבתות, ימים טובים, חול המועד, שבן אדם לא עובד, למה לא עסקת בתורה? זה מה שאומר. כי יקח מועד, הקדוש ברוך הוא שרוצה לשפוט הבן אדם על עסק התורה, שופט אותו לפי החגים והשבתות. שם הבן אדם לא תרוד בפרנסה. כי יקח מועד, הקדוש ברוך הוא לוקח את המועד, ואז המשרים, אני משרים משפוט. המשפט הוא ישר. לכן בן אדם בימים האלו, זה יכול לעסוק הרבה בתורה הקדושה. תורה מגנה ומצלה. התורה מגנה ומצלה. התורה שומרת עלינו תמיד. אין כמו התורה הקדושה. אין כמו התורה הקדושה, שהיא מגנה ומצלה. כמו שאומר דוד המלך, יקרה מזהב ומפז רב. ומתוקה מדבש ונופת צופים. למה דוד המלך המשיל את התורה לפז? למה המשיל אותה לדבש? יקרה מזהב ופז ומתוקה מדבש ונופת צופים. למה דווקא לזהב, לפז, לדבש? מה יש בזה? שמענו מהרב של באר יעקב, אחד הישיבות, דבר יפה. במעלת התורה הקדושה. שבאמת, כמו שדיברנו מקודם, יש כל אחד זמן הרבה לעסוק בתורה עכשיו. אומר, תשים לב שהדבש יש לו מעלה. איזה מעלה יש לדבש? שהיא מתוק מאוד. בן אדם שאוכל דבש זה מתוק מאוד. מצד שני, בן אדם שיוכל הרבה דבש, אז הוא בסוף יקיא את הדבש הזה. כמו שאומר שלמה המלך, מצא את הדבש שיכול לדייק. פן תשבענו ועקעתו. לכן, אומר לך, דוד המלך, קודם כל תדע לך, שהתורה היא כמו דבש מתוקה. אבל, אולי תגיד שבן אדם, אם הוא ילמד הרבה תורה, הוא יקיא כמו דבש, הוא אומר לך, לא. התורה גם יש לה את המעלה של הפז והזהב. שמה המעלה של הזהב? ככל שבן אדם יש לו יותר כסף, אוהב כסף, לא יסבע כסף. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. כסף מלשון כיסופים, בן אדם שיש לו כסף, רוצה עוד כסף, ועוד כסף, ועוד כסף. אז אומר דוד המלך, תדע לך, התורה הקדושה יש לה שני מעלות. מצד אחד היא מתוקה כמו דבש. כמו דבש, מתוקה. אבל מצד שני, אם תלמד הרבה תורה, היא לא כמו דבש, שמקיאים מרוב דבש. אלא מצד שני יש לה את המעלה של הזהב, שבן אדם רוצה עוד ועוד. כמו שראינו אצל מורנו רבינו עובדיה יוסף, שהיה עוסק בתורה בלי סוף. בלי סוף ממש. איך זה? אלא שזכה לאהבת התורה. בן אדם צריך להתפלל הרבה שלו. גם הדבש הוא מדבש. יש הדבש הוא מדבש, כאילו, הוא הופך דברים, דברים, למשל, אם נופל שם איזה רגל של ג'וק או משהו כזה, אחרי איזשהו פרק זמן הוא פשוט נעלם. יפה, אז באמת הדבש יש לו תכונה, שכל דבר שנופל בתוכו הופך לדבש. הופך לדבש, כן, בדיוק. אז באמת התורה, גם כל מי שנכנס לתורה, אז הופך להיות חלק מהתורה, אבל אומר החפץ חיים, התורה נקראת מים. ובאמת, במתי בן אדם זוכה שהוא רוצה להיטהר במים, במקווה. מתי הוא זוכה להיטהר? רק אם הוא נכנס כל גופו לתוך המים. שערה אחת בחוץ, לא עלתה לו טבילה. זה הלכה. הלכה, גם לגברים, גם לנשים. בן אדם שטבל במקווה, ואפילו שערה אחת הייתה מחוץ למקווה, לא עלתה לו טבילה בכלל. לכן יש בלניות וכו'. אבל, אומר החפץ חיים, התורה הקדושה נקראת מים, שפותר מים, ראשית מדון, ואמרנו, אוי כל צמא לכו למים, אז גם בן אדם שרוצה שהתורה תטהר אותו, צריך כולו, כולו, כל כולו לקפוץ לתוך התורה.
כל כולו לקפוץ לתוך התורה הקדושה, שאפילו אצבע אחת לא תהיה בחוץ. ואז הוא זוכה שהתורה תתאר אותו. זה מה שאנחנו אומרים. יקרה מזהב ומפז רב, פתוקה מדבש ונופת סופי. זה יחץ, שבן אדם שמור על הזמן שלו, ויחצה את הזמן שלו. חציו להשם, חציו לכם. ככה אמר רבי יהושע. חציו להשם, חציו לכם. בן אדם צריך בשבתות, בימים טובים, חצי להתענג ולאכול, לשתות ולהנות, וחצי לעסוק בתורה ובמצוות. איזה מתוק זה, כמה זה כיף, כמה זה טוב התורה הקדושה שלנו. כמו שאומר הפלא יועץ, יש לך חך מתוק יותר מזה. אומר לך הקדוש ברוך הוא, תאכל, תהנה, תשתה, תעסוק בתורה, וניתן לך שכר על כל דיבור ודיבור, על כל דבר ודבר. זה התורה הקדושה שהיא מתוקה.